זה שינויים נורמליים. מה שרואים פה זה השינויים בערכים בין, בתוך סיגנל של הלב. זאת אומרת, זה דבר של בן אדם שהוא סביר מבחינת בריאות. מה שאתם תראו במסך הגדול למעלה, אתם תראו את השינויים בשתי חלקים, בצד השמאלי ביותר, בתדר המאוד מאוד מאוד נמוך, בין בערך 0.3-0.4 הרץ ל-0.8 הרץ, לבין התדר היותר גבוה, בערך 2-3 הרץ בצד. אנחנו רואים איך שזה מתגלגל, ואנחנו רואים כבר עכשיו שאנחנו אצל הביטה משהו בסדר גודל של בסביבות 15 פלוס. וזה הערכים שהם מודד הפתעה. עכשיו קרה משהו. הייתה הקפצה של אות של סיגנל. זה יכול להיות טבעי, זה יכול להיות לא טבעי. עצום ההנחה שהוא לא עושה שום פעילות פיזית כרגע הביטה. עצום ההנחה שפתאום הסיגנלים שמראים את החיות שלו התרוממו בצורה חדה מאוד. זאת אומרת, כאן אפשר לראות את ה... אם טרום נוסע עליו משהו, אז זה משהו שקורה ברמה הבסיסית ביותר של הקיום חיים. ורואים את זה יפה מאוד. שימו לב שמה שאתם רואים פה, ברגע שטרום יפסיק את העבודה שלו, אנחנו אמורים לראות על החלטה בחזרה. ואז אפשר להגיד, אוקיי, טרום נוסע עליו. מה שרואים שגם בתדר הגבוה יותר, מצד ימין של המסך, אנחנו רואים גם כן עלייה משמעותית מאוד. זה מראה שכל יכולות החיים גבוהות מאוד גבוהות. כל הזמן משתנה, שזה אחד הסימנים הברורים שהיכולת החיים מאוד מאוד חזקה כרגע. מה שאני לא מצליח להסביר, איך הייתה העלייה בום, כמעט תוך שניות, וזה קטע שהוא מוזר. אני לא מכיר את זה כל כך. תמשיך לעמוד איזה 2-3 דקות. דבר ראשון שאתם תראו את זה במסך התחתון, איך העסק מתייצב. הדופק הוא עדיין גבוה, בסביבות 100 פלוס. את השינוי אני רוצה לראות במסך העליון. ייקח יותר עוד כמה דקות. מתחיל הרגע. איפה רואים כאלה דברים שפתאום זה עולה ואחר כך? מאיפה אתה מכיר כזה דבר? פעילות גופנית. אצל אנשים משותקים, חולים, דברים כאלה, פעילות גופנית יכולה להמריא את זה, אבל לא בקצב כזה מהיר. זה מדד מאוד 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 קלאסי. מדד שיש עליו בדקו אותו עשרות אלפי פעמים, יש עליו סטטיסטיקות, יש דיונאים. מדד מאוד חזק. עכשיו צריך לקחת עוד כמה אנשים ולראות אם באמת השפעה היא דומה. יכול להיות שאתה עובד עם טרום ואולי זמן מה ואתה נוח להשפעה. חזרת פחות או יותר לבית. לא מאוד נמוך, זה דופק נורמלי, אבל הפעילות בגוף חזקה מאוד. משהו קורה. כל הגוף עכשיו מקומם, מבחינת פעילות. לא היית מצפה מזה ממישהו שעומד במקום בלי לזוז, שכל התפוקות שבתוך הסיגנל של הלב מתרוממות לאמפליטודות כאלה. פעילות נעית כרגע, פעילות מאוד מאוד חזקה של כל המערכות. אני לא יודע מה זה הפאץ' הזה, אבל הוא יוצר איזה שינוי פיזיולוגי.
יש התרוממות של כל הפעילות. זאת אומרת, גם בתדר הנמוך, גם בתדר הגבוה. וזה קרה בבת אחת, נכון? יחסית בבת אחת, חצי דקה דקה. שזה משהו שאומר שמשהו קורה.